תרגיל נודל. נשכבים על הנודל, ישבן על הנודל, עמוד השדרה לכל אורכו על הנודל וגם הראש. זה לא יהיה כל כך נוח. ברכיים כפופות, ידיים לצידי הגוף. מתחילים עם תרגיל הצוואר. אנחנו עושים עם הצוואר תנועה של כן למשך 5 שניות ומרפים. ושוב, תנועה של כן עם הצוואר ומרפים, וכך עושים 10 חזרות. סיימנו עם הצוואר, עוברים לתרגיל שני, חגורת הכתפיים. תרגיל שני מתחילים כשהידיים פונות אל התקרה, ומפה אנחנו יורדים עם המרפקים אל הרצפה בגובה הכתף ב-90 מעלות. שוהים פה 10 שניות, מיישרים מרפקים, כפות ידיים על הרצפה, שוהים גם פה 10 שניות, חוזרים לידיים עומדות, ציר לאחור, כפות ידיים נחות על הרצפה, 10 שניות, וידיים מעל הראש מתוחות, קרוב לאוזניים, על הרצפה, שוב 10 שניות, וחזרה אל התקרה. את הסבב הזה של מתקרה על תקרה עושים 4 פעמים. ואז נחים עם ידיים לצידי הגוף במשך חצי דקה. וחוזר חלילה. תרגיל סנטר פנימה. 10 פעמים. אחר כך 4 סיבובי ידיים וכולי 4 פעמים. ואז מניחים ידיים. ואז מניחים, אחרי 4 פעמים, מניחים ידיים לצידי הגוף ונחים חצי דקה. וחוזר חלילה במשך רבע שעה מדי יום. סיימנו, מתגלגלים הצידה מהנודל, מוציאים את הנודל, זה החלק הפחות נעים, וקמים.